Гавриэла, что ж такое? Что ты просто так хочешь? Нет, оно значит не просто так, просто мы выделенное питание на время нашей съемки. А, так даже? А, у тебя нет зума, слушай, дорогой. Давай. Есть, но он плохо работает, понятно. Ужасная съемка. Давай, ну ладно, поехали. Дайте ей в руки что-нибудь мягкое. Я уже снимаю. טוב, נתחיל עם הגב. הגב, עכשיו, מה שאנחנו נלמד בגב, התנועות הבסיסיות, הן נכונות גם כן לכל הגוף. התנועה הבסיסית הראשונה, שבעצם היא תנועה ארוכה, בתנועה שמלפפת את כל האיבר, ונקרא לזה גב, אבל זה יכול להיות גם ידיים, רגליים, בבטן, חזה, בעצם גם פנים כשעושים את זה, בעצם תנועה מאוד רחבה, שמתחילים אותה, ויש כמה שיטות, עכשיו אנחנו נראה שיטה אחת, בעצם כף יד ששמים בכתפיים, וזזים, גולשים לכיוון הישבן. מגיעים עד הקצה עד תחילת הישבן, מלפפים לכיוון הבטן, מגיעים עד בית השחי, ובאותה צורה בדיוק חוזרים. מלפפים עכשיו את הכתפיים, וחוזרים לעמדת המוצא. אני מקדים שוב. ככל שהתנועה תהיה יותר רחבה, ככה יותר אפקט. ככל שנתפוס, זה נכון גם כן לאיברים אחרים, נתפוס יותר של שטח הגוף, ככה אנחנו נטפל בזמן קצר יותר, בכמות גדולה יותר מהגוף. עכשיו יש כמה שיטות לתנועת הפלוראז'. יש שיטה בגב. יש את השיטה הפשוטה ביותר, ששמים את הכף יד על הגב, וכמו שראיתי לפני זה, גולשים, ובאותה צורה חוזרים. עכשיו יש את השיטה כזאת שעובדים עם החלק הזה של היד, ואז התנועה יותר ממוקדת, כי הלחץ של הגוף, של גוף המטפל, מופעל על נקודה יותר קטנה, ולכן התנועה הזאת היא בעלת אפקט יותר עוצמתי. ושוב מלפפים את הכתף. תנועה נוספת זה מחרשה פתוחה, שעובדים, שהיא גם כן בדרך כלל היא המענה ביותר מהניסיון, אבל יש כאלה שעובדים דווקא את התנועות האחרות, ששמים את האצבעות, את קריות האצבעות, ובהתאם לשמה חורשים את הגב. בדרך כלל, שוב, מכיוון שהלחץ המופעל הוא יותר גדול, אז בנקודות שאנחנו עוברים, האפקט של הטיפול הוא יותר עמוק. אם אנחנו עובדים על חלק אחד של הגב, אז יש את השיטה לא תופסים את שני הקצוות, אלא רק חלק אחד, אז יש את המחרשה, חצי מחרשה, שיטת חצי מחרשה, שבעצם אנחנו שמים את האצבעות ביחד, את שתי ידיים, ואז שוב הטיפול הוא יותר עמוק. אפשר לעשות את כל השיטות, אפשר לבחור איזושהי אחת, בהתאם לרצון של המטופל, בהתאם למה שהוא אוהב. תנועה הבאה, שהיא גם כן שימושית לכל האיברים, התנועות הקלאסית, זה תנועת הפטריסאז', שאנחנו מתחילים בצורת המדרגה, מתחילים ללכת.
עכשיו כל פעם, ככל שאני, זאת אומרת, אם אני משתמש במשקל של הגוף, אני יכול להיכנס יותר עמוק. אפשר לעשות את זה בצורה מהירה. עכשיו אני אדגים, זאת אומרת ממש לרוץ על המקום. או שאפשר לעשות ממש בצורה עמוקה, שאז העבודה היא הרבה יותר איטית, אבל גם כן יש לה אפקט יותר מעמיק, יותר חזק. מה שעושים, מחלקים את הגב ל-3 או ל-5, ל-3, 4, 5, תלוי בגודל של הגב. במקרה כזה אני חושב שצריך לחלק את הגב ל5 אזורים, ואז את התנועה הזאת אנחנו עושים 1, 2, 3, 4, 5. זאת אומרת, מגיעים, אחר כך חוזרים. על החזרות אנחנו נדבר בהמשך, איך חוזרים בצורה נכונה, כי גם החזרה, למרות שזאת התנועה העיקרית במקרה כזה, זאת התנועה העיקרית, והמטרה זה באמת הטיפול על ידי לחיצות עכשיו, גם החזרה אנחנו יכולים להשתמש בזה כטיפול, כחלק מהטיפול. אז כמו שהראיתי, מגיעים לפה, חוזרים, ו2, 3, אני עכשיו לא עושה את העבודה המעמיקה, רק מסמן את מה שאנחנו צריכים לעשות. בפועל העבודה היא יותר איטית ויותר מעמיקה. 4 ו5. במקרה והטיפול, במקרה והגב הוא יותר קטן, לא כמו המטופל שלנו הפעם, אז מספיק גם כן לחלק את הגב ל3 חלקים, ואז גם על ידי התנועה הזאת תופסים 3 אזורים. וכמובן בחלק השני של הגב עושים את אותו הדבר. תנועה הבאה שאני רוצה לדבר עליה זה תנועה עם האגרופים. שמים את העצמות של האגרופים על הגב וגולשים לכיוון הישבן. ושוב חוזרים, על החזרות אנחנו נדבר בהמשך, בינתיים זה פחות מתמקד בזה. ושוב וחוזרים. עכשיו מה שחשוב פה זה שאנחנו באמת נעבוד עם משקל הגוף, כי לעשות בצורה כזאת אין לזה כמעט אפקט. לעומת זאת, אם אני עומד עם משקל הגוף, אז המטופל מרגיש את העוצמה ואת החדירה לעומק של הרקמה. ואם זה מטופל כמו שלנו, בשביל שהוא ירגיש באמת צריך לעבוד מאוד עמוק, אז אפשר גם כן להוסיף ממש בכוח, ואז המטופל באמת מרגיש את העבודה. עכשיו במקרה, וזה נכון לכל תנועה, לכל עבודה שהיא, אני עושה את זה מהמקום הזה, אבל לפעמים, גם כמו המטופל שלנו יחסית גבוה, אז אני בעצם במקום לעמוד בראש, אני עומד פה ועושה פחות או יותר את אותו הדבר, כי לפעמים אם המטופל היה עוד 10 סנטימטר, אני פשוט לא הייתי מצליח להגיע. תנועה הבאה, אני רוצה להראות, זה עבודה לרוחב. כמו שעשינו את העבודה לאורך של התנועות פטריסאז', עכשיו אנחנו נעבוד לרוחב. אותו הדבר, מתחילים מהכתף, וממשיכים הלאה. לפעמים זה יכול לקחת 18, לפעמים 20, שוב תלוי באורך הגב. אנחנו מגיעים, איפה שמסיימים את התנועה אחת, מתחילים את השנייה. איפה שנגמר הקו של התנועה הראשונית, אנחנו מתחילים את התנועה השנייה. השלישית, הרביעית, וככה יכול להגיע עד 20. תלוי בגובה של המטופל. וכמובן עושים את אותו הדבר בצד השני. חשוב להדגיש שעכשיו מה שאנחנו לומדים, כל התנועות האלה תנועות קלאסיות. יש הרבה מאוד טיפים והרבה מאוד דברים נוספים שאנחנו יכולים לעבוד עליהם בהמשך, ושהם נובעים מהשיטה הזאת. לדוגמה, התנועת הפטריסאז' שעשיתי, שזו התנועה הקלאסית,
שאנחנו בעצם, נקרא, שאני קורא לה בלשון העממית, תנועת הסולם. אפשר לעשות אותה כתנועה רציפה. זאת אומרת, ואז העבודה היא עמוקה זאת אומרת, אנחנו לא מרימים את האצבעות, ובעצם בכל שיטה, בכל תנועה אפשר ללמוד, זאת אומרת, לדמות אותה בצורות אחרות. טוב, наверное, здесь остановимся. Сейчас я перезвоню кому-то.